לצלם אותו? כן. איפה? את הבטן שלי? לא, שהוא מנסה למצוא אותו. וואו. הוא שם אותו בתוך הטוף, ועכשיו הוא מסתכל עליו כמו על יצור. בגלל שיש לזה עיניים, יש לו עיניים, נכון עדן? יש לזה עיניים, זה יצור מהחלל, נכון? יצור מהחלל. אתה רואה? אוי, הוא רואה שיש לו עיניים, אז הוא אומר, מה זה היצור הזה? זה מצחיק, זה יו. אוי אוי אוי, look, עדן, you see here? Tell him good morning. אני בוכה מרוב צחוק. הוא צחוק עם איתו. יאי.